שלום, יש דבר ממש משמעותי ומעניין בסידור של תהילת השם של חב"ד. שם כתוב בתפילה, בנוסח הישן, הרחמן הוא ישבור עול גלות מעל צווארנו והוליכנו מהרה קוממיות לארצנו. והרבי שינה בסידור בכתב יד, במקום עול גלות כתב עול גויים. מאוד משמעותי, כן? וככה יש בסידורים החדשים של חב"ד שמודפסים, את השינוי הזה. כתוב גלות, ולמטה, הערה קטנה, הרבי היה אומר עול גויים. למה זה? כי בחוקותיי כתוב שאחרי שיצאנו ממצרים, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, אחרי שיצאנו כבר מהגלות של מצרים, והשבור מוטטו לכם, ורק אחר כך הולך אתכם קוממיות. אותו דבר אנחנו אומרים בברכת אהבת עולם, הביאה לנו מהרה ברכה ושלום מארבע כנפות הארץ, שזה קיבוץ גלויות, כך מסביר אבוד רעם, ושבור עול הגויים מעל צווארנו, כבר לא בגלות, אבל עדיין עול הגויים עלינו פה בארץ ישראל, ואחר כך הוליכנו קוממיות לארצנו, שזה השלב השני, שאחרי שנשבר עול הגויים, אז כל אלה שנשארו בחוץ לארץ באים. המקור של זה, זה מירמיהו פרק למד, ששם כתוב, אחרי ששבתי שבות עמי ישראל, שבות יהודה וישראל, אשבור ולא מעל צוואריך, אומר הקדוש ברוך הוא, עדיין העול שלהם נמצא עלינו, כמו שאנחנו רואים היום. ואחר כך באה מלכות בדוד, והמלכות שאנחנו מצפים לה, היא רצון שנזכה, יראו עינינו וישמח ליבנו במהרה בימינו אמן.